שלום וברכה מוריי ורבותיי. החזון איש קיבל אליו למבחן ילדים מבית הספר רזילי. רזילי בזמנו, בזמן קום המדינה, היה בית ספר חרדי של אנשים שלומדים תורה. והם מגיעים מדי פעם לחזון איש בכדי לבחון אותם על לימוד התורה הקדושה. יום אחד, כאשר הגיעו הילדים, נזכר המנהל באיחור שישנו ילד איראני עולה חדש שבקושי יודע עברית, ושהוא טרם הספיק לומר לחזון איש שאת הילד הזה לא כדי לשאול שאלה, כי מטבע הדברים מי שלא יודע עברית גם לא יודע גמרא ולא יוכל לענות על שום שאלה שישאל. אולם היה מאוחר מדי כבר, והחזון איש כבר פנה לאותו ילד ושאל אותו שאלה ממש פשוטה, והילד ממש לא ידע מה לענות. ביקש החזון איש מאותו ילד להביא לו את מסכת קידושין מארון הספרים. הלך הילד בהתלהבות וחזר עם הגמרא מסכת קידושין. פתח החזון איש בדף למד עמוד ב' ואמר לילד, בוא ונלמד יחד גמרא. עיניו של הילד נצצו. ואז אמר לו החזון איש, הגמרא פה אומרת שבראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. לאמור, אם אתה לומד תורה, אתה מצליח להתגבר על היצר הרע, ואם חס ושלום וחס וחלילה לא, אתה מסור בידיו, ויצר הרע יכול לעשות בך כרצונו. האם הבנת את הדברים? שאל החזון איש. אמר לו הילד, ודאי שהבנתי. שאל אותו החזון איש, האם תוכל לחזור עליהם? אמר לו הילד שהוא יוכל לחזור, ואכן הוא חזר על הדברים בהתלהבות רבה. עברו שנים מועטות. אותו מנהל שמספר את הסיפור הגיע לישיבת פונוביץ' ביום שמחת תורה, וראה איך כל אחד מהבחורים קונה את כל אחת מההקפות והכיבודים על ידי דפי גמרא. והנה קם אחד שאמר שהוא הולך ללמוד 500 דפי גמרא עם תוספות בשנה הקרובה, והוא יעשה את זה רק בכדי לזכות באותו כיבוד רוחני. הסתכל המנהל וראה שהמדובר הוא באותו תלמיד. הרב כהנא מל ראש הישיבה אמר לו, הוא למדן, שקדן, מתמיד עצום, הוא יצליח לעמוד בזה. חזר המנהל לחזון איש בצאת החג ואמר לו, הילד שפעם לא ידע לקרוא, היום הוא יודע כבר תוך מספר שנים מועטות ללמוד 500 דפי גמרא עם תוספות. אמר לו החזון איש, דע לך שבכל מילה שיסדו לנו רבותינו התנאים והאמוראים במשנה ובגמרא, הם הכניסו את כל הקדושה שיכולה להיות בעולם. כך ילד, כך אדם, תלמד איתו מספר מילים וכבר תראה החיים שלו משתנים, כי הקדושה והטהרה הזו מחלחלים אל הנפש פנימה. ברוכים תהיו.